פעם ראשונה שנפגשנו היה בצבע אדום. אני הייתי בדיוק באמצע המקלחת. אני התעוררתי משנה. ברגע שהגענו למקלט, הבנו שזה זה. Love Me co.il. היכנסו עכשיו וגם אתם תוכלו למצוא אהבה. ההרשמה בלי תשלום. הלו? שלום, מדברת אראלה ממפעל הפיס. בקשר למנוי פיס שלך, אני רוצה לבשר לך משהו, לאחל לך מזל טוב ולומר לך שהיום בשעה 5 יש חלוקת בטטות וסלרי ליד המשרד של הגד"ש. מה אני אעשה עם בטטה? מה? כבר זכיתי בזה שבוע שעבר. טוב, נכין בה רק בטטה. בכיתה ז' ראיתי אותו בפעם הראשונה ומיד התאהבתי. מאז אני לא מפסיק לחשוב עליו. Love Me co.il. היכנסו עכשיו וגם אתם תוכלו למצוא אהבה. שלום לכם, רוצים לשים סוף לסחיבות? שלום, אתה כאן בחברה? תודה. רכשו עוד היום את הדגם החדש של אופני תלת אופן מבית היוצר של המסגריה ותשימו סוף לסחיבות. אני ממליצה על תלת אופן אדומים. תסמכו על מילה של ג' יפית. בכיתה ח' בנות שלי הכיר בינינו, ואז כל קיץ אנחנו מבלים ביחד. Love Me co.il. היכנסו עכשיו וגם אתם תוכלו למצוא אהבה. ההרשמה בלי תשלום. מה זה? מי גמר פה את כל השטוחים? נראה לי אני יודע מי זה. את לבדוק מתחן כל השטוחים? לא אמרתי. אבל נראה לי שאני יודעת מי זה. בוא. זה בכלל לא טעים. אבל נראה לנו שאנחנו יודעים מזה. סבתא, אכלת את כל השטוחים? אוי, סוף סוף באתם לחפש את הבגדים הלא מסומנים. חדש מבייגלה אוסם, שטוחים, דקים דקים, טעימים טעימים, זה טוב זה אוסם. שלום. שלום לך, מדברת אראלה ממפעל הפיס בקשר למנוי פיס שלך. יש לך אצלנו כרטיס מנוי פיס. אני רוצה לבשר לך משהו, לאחל לך מזל טוב ולומר לך שזכית ב1.5 שקלים. אראלה, מה אכפת לי 1.5 שקלים? אני מחכה פה כבר שעתיים. איפה השומר הזה? תפתחו את השער.